מה קורה חברים? היום אני פה רואה סולטיז, וואו, הם אהובים עליי. אז אם אחד מהם רואה את זה, שתדעו, אתם אהובים עליי, אתם עושים תוכן מה זה טוב. ואני סתם באתי להגיד לכם שאני ממש אוהבת אתכם. וכל הסרטונים שאתם מעלים טובים. את כולם וכמעט ראיתי. אם אתם מעלים עוד אחד, תכתבו בקבוצת וואטסאפ שאני עוקבת גם שם. שתדעו משהו? כל העוקבים שלי, רק 6 יש לי, אבל לא נורא. אני מתה על כלבים. כמו שאתם רואים, אני אוהבת כלבים כל כך. אז תשמעו, איזה כלב אני רוצה שיהיה לי יום אחד. אני אגיד לכם. בוא נבדוק. כלב כזה עצבני אני אוהבת בעיקר. הוא חמוד אבל לא. אולי. הנה, אותו אני אוהבת דבר ראשון. ומי עוד? אותו גם. איפה הוא גם? נתנה בקצר גם את זה. היה לי פעם כלב כזה. אני אשמח שהוא יחזור לחיים. יאללה ביי.